מלח הארץ, פלפל ודבש. וזה שיר מאוד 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 מחובר ומיוחד של אליזט עם דן גזית. נכון. דן גזית, איש ארץ ישראל שורשי, קיבוץ גבולות. וכאן נעשה איזשהו חיבור שאני חושב שבמצב רגיל זה לא היה קורה, ואם לא היה את הפתיחות ואת האומץ, זה לא היה קורה. אבל זה אליזט, כן, מה לעשות. היא כל כך ישראלית שזה לא להאמין שהיא באה מארץ כל כך רחוקה. שלום, צהריים טובים, אליזט, מה שלומך יקירה? שלום, אני ממש מרגישה מצוין, וכשאני איתך אני יודעת שהכל יהיה מעולה. אז תזכור את אליזט, את מגיעה מברזיל. כמה שנים את בארץ כבר? אני פה כבר, וואו, 23. וואו, משפחה וחברים, וכל הזמן, כל מה שאת עושה, תמיד עם חיוך. לא כואב לך היום, בסוף היום לא כואבים לך הפנים. אתה יודע שכואב יותר כשהבן אדם או שהוא עצבני או שהוא עצוב, וכשאתה מחייך, אתה ממש, זה לא כואב בכלל, זה כיף. גם מפעילים איזשהו אדרופינים במוח, וזה מרפא את הגוף. סרוטונין, הכל. הכל, הכל, הכל. זה כיף, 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 ואני ממליצה בחום, כי זה גם בחינם. כן, תגידי לי, איך את מגיעה אל המוזיקה? המוזיקה היא בתוכי. איך? מה? מעבר למה ששמעת בבית, וכמובן שבבית כזה... זה הייעוד. אני מאמינה שכל בן אדם יש לו את הייעוד, כמו שאתה שדרן מצוין, מקסים. לא, אני גם מקסים, אני לא יודע למה אימא שלי קרא לי מקסים, כן? מה היא חשבה לעצמה? היא כבר ידעה שזה יהיה ככה. אז אני חושב שכל בן אדם באמת יש לו את הייעוד שלו, והייעוד שלי זה באמת להביא... לדעתי שמחה וסובלנות דרך המוזיקה והתקשורת, כי גם התקשורת זה חלק מאוד חשוב. להביא את השמחה, תקשיבי, ביהדות המעמד הזה של השירה ניתנה לגבוה ביותר, לשבט הלווים, זה שיר, זה, כן. זה זכות ענקית לגעת באנשים. ובמידה מסוימת, זה גם בא מכאב, מדברים שאנחנו עוברים ביום יום. נכון. את משתפת את האנשים בדברים הכי אישיים, הכי אינטימיים שלך בעצם. נכון, זה כמו להיות ערום. ומרגע שזה יוצא החוצה, זה כבר לא שלך. נכון, אקזקלי. המוזיקה היא של כולם. של כולנו. אף על פי שרק את יודעת מאיפה כתבת את זה. מאיפה זה יצא, נכון? זה נכון. נכון, כן. אוקיי. כל אימא היית רוצה שהבת שלה תהיה עורכת דין, תהיה רופאה, מהנדסת, מה אומרים על זה במשפחה? הילדה מקולקלת? לא. לא, אתה יודע, אני רוצה להגיד לך משהו מאוד מאוד מעניין, שכשהיו שואלים אותי בתוך ילדה קטנה, מה אני רוצה להיות כשאני אהיה גדולה, תמיד הייתי אומרת מאושרת. נו, סגרנו את הרעיון, אנחנו יכולים ללכת הביתה. זה מה שאני תמיד הייתי עונה, ובתוך ילדה ממש, בת 4-5, איזה תשובה. בבית היה דבר כזה של לתת לכל אחד לעשות את מה שהוא רוצה, מה שהוא אוהב, המוזיקה, הדברים האלה? זה היה? אני צריכה להגיד שאני לא גדלתי במשפחה של מוזיקאים, כן? אני, אבל מה, המוזיקה היא בתוכי, כי לדעתי המוזיקה בתוך כל ברזילאי. זה כמו שכתבתי בשיר קפוארה, ברזילאי שמח מביא בתוכו תמיד קרנבל, וזה נכון. ללא ספק נכון. אבל בבית שלי, כן, אנחנו כל אחד היינו עושים מה שפחות או יותר אנחנו רוצים. אני תמיד אהבתי ללמוד. מקסים, אתה לא מאמין שאני בכיתה היו מכירים אותי כמו הילדה של המאה. כל דבר זה המאה, מאה, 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 מאה. כל הזמן. ובאמת, אבל המוזיקה, זה לא שבחרתי במוזיקה, המוזיקה בחרה בי. על בטוח. תשמעי, את אמרת עכשיו משהו שהוא כל כך נכון ללמוד, כי פועל יוצא גם כן של מה שאת עושה במוזיקה, את לא נמצאת רק במוזיקה שלך, כי את מתעסקת גם עם עוד סוגים אחרים של מוזיקה. את מתעסקת, אני יודע שעשית שיר וקליפ ברוסית, חודשש, ואפילו צילמת קליפ. כל הזמן אני לומדת, אתה רואה? ובעצם את לומדת גיאוגרפיה והיסטוריה ותרבויות, דרך כל המוזיקה. הזמן, דרך המוזיקה, ובכלל אני דוברת 7 שפות, ואני עושה הסברה לישראל,
כי אני מרגישה שאני שגרירה כפולה. אתה בעצם השגרירה הבלתי רשמית. נכון, okay. בדיוק. ובאמת, אני מאוד ציונית, אני מאוד אוהבת את הארץ. ועושה כמיטב יכולתי בשביל, אתה יודע, לעזור בהצבעה. איך היה לך לקח, הרי הסגנון הפורטוגזית שאת מדברת, השפה שאת מדברת, יש בה שהם מוטיבים ומרכיבים, ופתאום את צריכה לשיר ברוסית, שברוסית יש משהו אחר. אני זה... אגיד לך משהו. כי אני שמעתי אותך עכשיו מדברת עם הטכנאי תמיד... שלנו, ואת מדברת כאילו ש... תשמעי, זה שפת האם. אני אגיד לך משהו שאני באמת גיליתי. אני ברזילאית בדם, אני רוסיה בנשמה, ואני ישראלית בלב. זה ככה, אין מה לעשות, אני לא יכולה להילחם נגד העובדה הזאת, וזה ככה פשוט, אני, כשאני מדברת רוסית, אני מרגישה שאני, זו השפה של הנשמה שלי באמת. את מגיעה לתרבות, את מגיעה בטח לטקסטים גם כן, שאולי מהמקום שלך את פחות, אולי לא נחשפת אליהם, אבל פתאום, בעצם מה שאת אומרת לי, מקסים תיפתח למה שיש. אל תסגר רק במה שיש לך, נכון? לא, לא, בכלל לא. אני ממליצה לכולכם, באמת, א', ללמוד שפות. שפה זה נכס. זה עולם גם בפני עצמו. זה עולם בפני, כן. וכמה היום אנחנו צריכים בימים האלה את הסבלנות ואת הסובלנות אחד כלפי השני, והפתיחות הזאת בטח תיתן לנו גם... כמובן, אני חושבת שלמשל, אנחנו פה עם השכנים שלנו, כולם מדברים מסביבנו ערבית, נכון? אני חושבת שבתור אני אצטרך ללמוד ערבית, אני כבר למדתי כמה מילים. בסדר. כיפהלק, וואי, אלחמדולילה. אז תקשיבי, אני המורה שלך, אבל בסדר, אנחנו נפגש עוד ביפו אצל קסאבלה. דרך זה, ואמרתי שאת עושה עוד סוגים של מוזיקה, ודרך אותה שפה את מנסה להיכנס לתוך התרבות שלהם, או פשוט להביא את עצמך פנימה. אני חושב שאני סוג של גשר, אתה יודע, בין תרבויות. אני מקרבת את התרבויות. אי אפשר להתאהב בה.